תחשוב שאתה שם. אוקיי, תחשוב שיש מישהו שהוא שם, אלוהים. לא יודע. מציאות שם. המציאות. תחשוב, לא אלוהים במובן של המציאות. המפעיל של המציאות. אוקיי. המציאות. תחשוב שאתה הופך להיות המציאות. אוקיי? תחשוב שהפכת להיות המציאות. עכשיו אני שואל אותך, האם אתה חווה סביעות רצון? מה המצב? מלאה, מה המצב? האם ברגע שאני גורם לכך שהכל כרצונך תמיד, האם זה מסביע לרצונך? בעיקרון זה מה שקפץ לי גם כן, אבל בעיקרון אבל זה כרצוני, אז אין לי שום התנגדות רצון לגבי. נשאל אותך עוד פעם, כן, זה כרצונך, אבל לפעמים רצונך מוגבל, זאת אומרת במובן של נכון שזה כרצוני, אבל אני לא מסוגל למלא את רצוני בשלמות. למה לא? כי אם אתה תגיד רוצה לא להשתעמם, זה שם כך אתה צריך לעשות משהו נגד רצונך, אבל אז שזה חיסרון אחר. נכון שהכל כרצוני, נכון שהכל כרצוני, אמת, הכל כרצוני. אבל אף על פי כן, גם שהכל כרצוני זה לא מספק אותי. כן, כי אתה לא מצליח למלא את כל רצונך באמצעות רצונך. זאת אומרת, אתה אומר, לא משנה, נכון שהכל כרצוני, אבל זה לא ממלא את רצוני. רגע, קודם כל, רגע, בואו תבינו מה הסיפור. הסיפור זה לנסות להבין מה אתה בעצם רוצה. אבל אני קם בבוקר, אומר, בואו נבין מה אני רוצה, כדי לפחות לדעת לאיזה כיוון ליצור. איפה להשקיע את המאמצים, איפה להשקיע את המשאבים. בואו תסבירו, מה אתה רוצה? אוקיי, עכשיו, אני אומר ששלב ראשון, בוא תבדוק מה אתה רוצה, מה ידוע לך על מה שאתה רוצה, מה ידוע לך על איך אתה משיג אותו, האם אתה יכול להשיג אותו, למה זה תלוי. אז אנחנו מתחילים קודם כל במה אתה רוצה. עכשיו, מה ההגדרה של מה אתה רוצה? אתה רוצה לשתות, רוצה לאכול? לא. מה אתה רוצה במובן של מה אתה רוצה שימלא את כל רצונך במובן הזה? כאילו, זה מהות השאלה של מה אתה רוצה. אז אני שואל, מה אתה רוצה? מה אתה חושב שיכול למלא את כל רצונך? כשאני מדמיין את זה, אני לא רואה שזה משהו מדמיין שמלא את רצונך. רגע, אם אתה לא רואה משהו שיכול למלא את רצונך, אז איך אתה רוצה? אז אתה לא רוצה משהו שמלא את כל רצונך? אבל בחווה שלי, כשאני רואה, אני רוצה לשתות, בחווה שלי... רגע, לפני לשתות. האם אתה רוצה משהו שמלא את כל רצונך? או שאתה אומר, לא, אני לא מחפש משהו שמלא את כל רצוני, גם למלא את רצוני באופן חלקי זה מספק אותי. הייתי רוצה לחוות? כי אם כן, אז אתה כבר עכשיו אמור להיות מרוצה ב-100%. כי אם מבחינתך אתה באמת אומר גם משהו שמלא את רצוני באופן חלקי מספק אותי, אז כבר עכשיו רצונך מלא באופן חלקי, אז מה אכפת לך איזה כמות? אני רוצה לחוות את הרצון המלא הזה, ומשם נראה כן או לא. איזה רצון מלא אתה רוצה לחוות? רצון מלא. מה זה אומר רצון מלא? לא הבנתי. זאת אומרת ש... מה זה משמה? מה זה שם? לא, כוונה... נו? שיש מצב כנראה שאני חושב שהוא יותר טוב. כנראה שיש מצב שאני חושב שהוא יותר טוב. רגע, לא, בוא נבדוק מה האמת. בוא נבדוק מה האמת. אתה כרגע, האם אתה כרגע מרגיש שביעות רצון מלאה המציאות? כרגע... זה משהו... שאתה רוצה לשנות. תוכן קרונית. האם יש משהו שאתה רוצה שלא ישתנה? לדוגמה, אתה לא רוצה שתהיה שריפה עכשיו. נכון. אז המציאות לא מושלמת בעיניך. כרגע. כי יש אופציה שתהיה שריפה. באופן כללי לא. האם אתה חושב שיש אופציה שתהיה שריפה? כן. האם אתה מרוצה ב-100% מהאופציה שאתה תכף תשרף? לא. אז אתה לא מרוצה ב-100% המציאות. כן. זה לא בסדר, לא, עכשיו ראים הכל כרצונך. כן. טוב, ביחסי... לא, ביחסי, הכל זה הכל. במדויק. היום ראיתי, יש מישהו שעושה סדנאות של NLP. מישהו, ידוע. בכל מקרה, מישהו שאל אותו, עכשיו, מה זה NLP? לתכנת את הדת מודע? נירו אסוציאטוס. ואז מישהו שאל אותו, אמר לו, תגיד לי, אני באמצעות NLP, אני באמת יכול לפתור כל בעיה וזה וזה וזה, וגם פרנויות? אז אמרו לו, תראה, להגיד שאתה יכול לפתור כל בעיה, אז זה לא כל בעיה. אפשר לפתור ככה וככה וככה, ופרנויות זה כבר סיפור אחר. אז אמרו לו, רגע, אבל אם NLP זה מתכנת את הדת מודע, והכל נובע מהתת מודע, אז למה אי אפשר לפתור פרנויות?
אם אתה אומר שיש לך שיטה לחזק את התת מודע, פרק עוד מאיפה נבות? התת מודע, לא? אנחנו נבות. נבות מהמודע. אם אתה יכול לתכנת את התת מודע, ברור שאתה יכול לתכנת את המודע. אז מה, יש לי עוד תת מודע? אמרת שאתה מתכנת את התת מודע. אז למה NLP לא יכול לפתור לי פרנות? למה אתה לא יכול לפתור כל בעיה? אז הוא אומר, תראה, כל בעיה זה גדול מדי. בוא נסתפק ברוב הבעיות. כאילו זאת הייתה התשובה. עכשיו אני מדבר על כל. כשאני אומר כל, אני מתכוון לכל. לא לרוב, לכל. כשאני אומר מה ימלא את כל בצלך, האם אתה בשלמות, זה 100%. והמילה שלמות לא נזרקת לבטלה. כי לי יש את הטכניקה לכל. לפרנויות, לפרנויות מהפרנויות, לכל. אבל זה בתנאי? לי, שתכנת לך את התת מודע שלפני התת מודע. כן, אבל זה בתנאי שתבין אותי. נכון, אבל יש לי את הדרך, לפחות אני אומר, יש לי אופציה. הוא אומר, אני לא יודע. אני אומר, אני לפחות, הוא אומר, אני יודע. אז אתם יודעים כמה תיישם, אבל יש לי טוב. עכשיו אני אומר, מה שבאתי להגיד במסר, שכשאני אומר קול, אני מכוון קול. האם אתה מרוצה ב-100%, האם אתה חווה שלמות? לא. אוקיי, האם אתה מרוצה מזה שאתה לא חווה שלמות? כי אם כן, אולי כן. אם היית מרוצה מזה שאתה לא חובש למות, אז אתה בשלמות. לא, סבבה, אבל אני לא. אם אתה לא חובש למות, אתה מרוצה מזה שאתה לא חובש למות, אז אתה בשלמות. אוקיי? יפה. עכשיו, השאלה היא, עכשיו, אם אתה אומר שאתה לא חובש למות, זאת אומרת שבעצם אתה חושב שיש משהו שיותר טוב במצב הנוכחי. אתה אומר, המציאות הנוכחית היא לא שלמה. נכון. היא לא מושלמת. נכון. עכשיו, השאלה היא, אבל היא לא מושלמת, כי מה מושלם? מה אתה חושב שמושלם? אילו לא ידעת שיש מושלם, לא היית יכול להגיד זה לא מושלם. להגיד זה לא מושלם, זה לא מושלם. מה זה מושלם? מה זה מושלם? תסביר לי מה זה מושלם. זה לא מושלם. מה לא מושלם? המציאות. מה זה מושלם? אז אני, מה פירוש מושלם? מהו הדבר שכאשר תקבל אותו תחוש שלמות? שלמות פירושו 100% בריאות רצון. בסדר, זה מה שאני רוצה. מה? להגיע למצב הזה. שמה? 100% בריאות רצון. אז בוא נבדוק. אתה עכשיו רוצה לבקש חלמים, אם אני רוצה 100% בריאות רצון. עכשיו בוא נבדוק, האם יש בכלל אופציה של מושלם? אוקיי. אולי אין אופציה של מושלם, אם תגלה שאין אופציה של מושלם, ובשלמות תבין שאין אופציה של מושלם. אז לא תוכל לרצות מושלם, ואז לא תוכל להגיד זה לא מושלם, ואז זה יהיה מושלם. ואז זה לא יהיה לא מושלם. לא יודע, לא יודע, ואז יהיה מושלם, אלא ואז זה לא יהיה לא מושלם. לא יודע מה לא יהיה, השאלה מה האמת. זהו, זה לא משנה. איזה אמת? לא, האמת, מה... איזה אמת? על איזה אמת אתה מדבר? אמת מסוימת. איזה מסוימת. מה עכשיו הרבבת אותי לאמת? איזה אמת? מה לא נוכל לאמת? אנחנו מדברים על נושא אחר עכשיו. שאלת לך פעם, מה אתה רוצה? אני שואל לשאול, מהו הדבר שאם תקבל אותו, תפסיק לרצות? אבל תגיד, להפסיק לרצות. זה אני חושב שגע אותי כל הזמן. בוא נניח. אני אגיד לך מה קורה. אבל בוא נניח שאתה מדמיין שאתה מפסיק לרצות. בוא נניח שאתה מדמיין שאתה מפסיק לרצות. האם אתה באמת רוצה את המצב שבו אתה מפסיק לרצות? גם לא. אז אתה רוצה להפסיק לרצות... לרצות. אוקיי, תדמיין שאתה מפסיק לרצות כל דבר. עכשיו תבדוק, אתה באמת רוצה את זה? אתה בבנה אומר, למה אני חי כל כך הרבה זמן ולא מצליח למלא את רצוני? כי לא ברור לך מה אתה רוצה. תבדוק, תגיד משהו אחד שאתה רוצה אותו ושאתה אומר, אני עכשיו רוצה אותו ואם אני אקבל אותו אני אהיה מרוצה. אתה לא יכול למצוא כזה. כמו שאני חושב שיש. אני צריך למצוא אותו, כי אם אתה לא יודע להגדיר מה הוא, אז אתה לא יכול להתקדם אליו. בוא נתחיל, תבין מה הוא לא. גם להבין מה הוא לא זה גם התקדמות. בסוף הבא, מה אתה רוצה? אני רוצה להראות לך שאתה אפילו לא מסוגל להבין מה אתה רוצה. איזה ברור שאני לא יודע מה. אני לא חושב שזה ברור לך. אני תמיד שאלתי את עצמי, אני אומר הרבה עוד שני, זה לא איך להשיג את זה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה.
או יותר נכון... אני חושב לגלל שזה לא ברור לך, כי אם היית מבין, מצבך היה אחרת עכשיו ברמה הרגשית. אם אומרים לך, יש לך איזה עונש, ואתה לא יודע למה הוא, ואתה לא יודע מה הוא, ואתה לא יודע איך להיפטר ממנו, ואתה תרגיש אותו, אני חושב שהיית מרגיש אחרת מאשר... כן, יש לי תמיד שאלה כזאת, מה אני רוצה, מה אני רוצה? לא, לא, זה משהו יותר דרמטי, זה אתה 24 שעות ביום רוצה משהו, אתה מחפש אותו בדרכים כאלה ואחרות, ואתה אף פעם לא משיג אותו, ואני גם לך, תקשיב, תן לי את הטלפון, אני אביא לך אותו. תגיד לי מה הוא, תסביר לי איפה הוא בקטלוג, אני אביא לך אותו. זאת אומרת, אני לא רוצה למצוא אותו בקטלוג. כל אופציה שמביא לך מהקטלוג, אתה אומר, לא, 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 לא מסתדר לי, אז אתה אומר לי, טוב, אולי אני אתן לך להפסיק לרצות. לא, גם זה לא מוצא חן בעיניי. אז מה הפלא שאתה תקוע בברוך? אני אומר, טוב, אז אם אין שום דבר בקטלוג, אז תפסיק לרצות משהו כזה. לא, אני גם לא יכול להפסיק לרצות לו, אני לא רוצה אותו למרות שאני לא יודע מה. זה כמו איזה משהו הטופי שאתה, כאילו, זה כמו... כמו על הבן של הרב, שהרגיש חיסרון ולא ידע מה הוא. אותו סיפור. אותו סיפור בדיוק. הלאה. מה אתה רוצה? להשתחרר מהפחדים. מה? להשתחרר מהפחדים? אני יכול להגיד כבר. איזה פחדים? הכי אותנטי. אוקיי, איזה פחדים? יש אפשרויות, יש לי פה קלטת. נו? עם המון אפשרויות. יש כמה אפשרויות שם, זה לא... רגע, אתה רוצה להשתחרר מהפחדים שלך? אוקיי, אתה מסוגל לדמיין את עצמך בלי פחדים? אתה יודע מה יקרה אם תהיה בלי פחדים? איזה פחדים לדוגמה יש לך? להיות חולה ומחלה. זה נגיד מראה לי שאתה עוד לא הבנת את מה שאתה חושב שהוא עוד לילן. תסביר לו בבקשה. אני מתחילה את המפגש, חושב ש... אף אחד לא מבין. אני לא מסיקים את מה ש... מה שנראה שלא מסיקים. הם היו בשלב שלי וזה, אבל הם לא... היו בהבנה. קצת יותר בחוויה. אבל תראה לו איך הוא פספס עכשיו. שאתה אומר... שיש לך פחדים, אז... הבנתי, על הקטע שלה לא רוצה. לא, תן לי להסביר, תן לי להסביר. הבנתי. מה הבנת? הרגשת? הנה, שאלתי אותך בשיחת סלון, מה אתה מפחד? תסביר אתה בבקשה. אחרי זה נשמע נגד רצוני, אתה מבין את זה? אני מבין את זה, מבין את זה. תסביר אתה רגע. אנחנו אמרנו עליי שאני רוצה לשנות את המציאות כל הזמן. ורצה לשם את המציאות, זה פחד מזה שהיא תהיה אחרת. עכשיו, למה זה חשוב? כי אני שאלתי אותו, האם אתה רוצה להפסיק לפחד? קודם שאלתי אותו, מה יקרה אם הכל יהיה כרצונך? לא רוצה את זה. לא רוצה להפסיק לרצות. גם זה יש לי סכון. עכשיו, אמר, אני רוצה להפסיק פחדים. איפה אתה רואה פחדים? עכשיו, אם הוא היה אומר, בכל פחד אני רואה, בכל רגע אני רואה את הפחד שלי, כל פעולה שאני עושה נורא בפחד, אז הייתם אומרים, אוקיי, תדמי את עצמך בלי שום פחדים. גם את זה אתה לא רוצה, אז אתה לא באמת רוצה להפסיק את הפחדים. הפחדים שמציקים לי יותר. ואלה שמציקים לך פחות? אני לא יודע... אתה יכול לסגור שם את הדלת? של החדר הזה. לסגור את הגנדה, תהיה לא עונש. לא, יש רעשים שמסיחים את הדעת. אני לא יודע, אני... אתה רואה את דוגמה מה מפריע לי בחיים? כאילו, זאת אומרת לאיזה דקות, הרעש. למה? עכשיו תחשוב, למה זה מפריע לי הרעש? לא, אני אסביר לך הרעש בשעה דבר. כי אני כרגע מתייחס לעניין ברצינות, וזה כאילו משדר חוסר רצינות. אתה מבין? אז זה סוג של בידוד. כן. אפשר לסגור ביום. עונש. עכשיו זה על אגף הפינות. אוקיי. כן. מה אתה אומר? אתה אומר שאתה רוצה להיפטר רק מהפחדים הגדולים? יכול להיות. קודם כל תמיד שזה, אתה מבין, קודם כל זה בדיוק עושה לו סיפור שלו. כן, נו, מה, כן, זה לא בדיוק עושה לו. כי אם זה כמו שאתה רוצה, אתה לא תן... כי אני מבין שאם אתה רוץ, זה כשזה... אבל הוא עבר נושא, אבל הוא עבר נושא. אבל הוא עבר נושא, אבל הוא אמר, אני רוצה להיפטר מהפחדים. הוא הלך החוצה בכלל, לפחדים, כאילו מאשים את הפחדים. לא על אני רוצה שיהיה כרצוני, אני רוצה את הבעיה עם הפחדים. אתה צודק את ההבנה שלך, אבל יש פה לופ אחר, כי אם היית בטוח שזה לופ, גם היית מפסיק לרצות.
אם מראש היית רואה שכל רצון שאתה יקבל, אתה תהיה במצב הנוכחי, היית מפסיק לרצות. ואתה עדיין מוגדר שאתה עדיין רוצה. אני מרגיש לא. אה? אני מרגיש לא. אני מרגיש טוב. ולא רק מזה שהסתלטה לך התחושה. תחושה לא טובה שם. מה ההבדל בין אני מרגיש רע לתחושה לא טובה? אמרתי, מרגיש רע, מעניין כמה רע, תחושה לא טובה. תחושה לא טובה זה הרבה יותר חלה שלא מרגיש רע. המון יותר. תבנת? כן. יש, אני מרגיש רע, יש, יש, אני מרגיש תחושה רע, יש רע לי. זה עוצמות שונות של רע. זה עושה רק תמודע, שאני מרגיש רע, יש רע לי. יש, אני מרגיש תחושה רע, תחושה רע. יש לי איזה דבר שמציק. טוב, מה אתה רוצה? אגיד לך משהו. נו? זה הקטע, כי לא נתתי איך להצביע, אמרתי אותו תצא החוצה, עוד אין מה להצביע. לא, בוא נצא החוצה. לא, לא נכון, אם הצלחת לצאת החוצה, זה אומר שאתה עוד לא סגור שאין בחוץ. יכול להיות. אנחנו נעשה אותם לבחוץ. מה אתה רוצה? אמרת להפסיק נגיד פחדים. כן. איזה פחדים לדוגמה? לדוגמה לא להיות... חולה במחלה סופנית. אוקיי. למרות שאני חולה במחלה סופנית. לא משנה, לא, לא אומר כלום, אתה לא רוצה להיות חולה במחלה סופנית. דוגמה. אוקיי. ואם, בוא ניתן דוגמה שאתה מקבל את זה, האם אתה מסוגל לדמיין את זה שאתה לא מפחד להיות חולה במחלה סופנית? נראה, בוא יודע מה, את זה ספציפית נפתור. מה אתה רוצה, לא לפחד להיות חולה במחלה סופנית? כן. עכשיו תראה, זה או שנבטל את האופציה שתהיה חולה במחלה סופנית, או שנגרום לך שלא יהיה אכפת לך שאתה מרגיש רע מזה שאתה חולה במחלה סופנית, או שנגרום לך לא להרגיש רע מזה שאתה חולה במחלה סופנית. מה הדבר הכי קל? שאתה לא מרגיש מזה רע. בוא תדמיין שאתה לא מרגיש רע מלהיות חולה במחלה סופנית. תדמיין את זה. מסוגל לדמיין את זה? אתה מרגיש, נגיד שעכשיו, תקשיב, אתה מפחד את חולה במחלה סופנית, בוא נגיד תחשוב, וואלה, מחלה סופנית זה סוף שבוע באילת. אתה יכול להיות סוף שבוע באילת? עכשיו, תנסה לדמיין בדמיון, תעשה השלמות באמצעות הדמיון, שבשביל זה שאמונה דרך אגב, למרות שמלכתחילה נוצרה בעיה בגלל האמונה, אבל גם אפשר לפתור אותה באמצעות אמונה. בכל מקרה, תנסה לדמיין שאתה לא מפחד מלהיות חולה במחלה סופנית. עכשיו, איך אתה מרגיש? בסדר, מה בסדר? אמרת שאם אתה לא מפחד, אמרת שאם אין לך את הפחדים האלה, אז אני שאלתי, מה הדבר שאם תקבל אותו, אתה תהיה מרוצה ב-100%? מה הדבר שצריך לשלמות? איך הגעת לבסדר? זה היה מה מצחיק אותי שפתאום אני... שבוע יש לו שאלה אחרת. אני הבנתי כאילו אני לא מאמין, זה למה, איזה יתרונות באים לך מכך שאתה מפחד להיות חולה במחלה סופנית? איזה יתרונות באים לך מכך? איזה יתרונות באים לך מכך? לא יודע מה חיסרון, אז אני מתיק את זה לזמן. משהו אחר, משהו אחר. איזה יתרונות יש לך מכך שאתה מפחד להיות חולה במחלה סופנית? שאתה נהנה יותר מדברים אחרים שנובעים מכך. זאת אומרת, שאם עכשיו אני אקח לך את הפחד מלהיות חולה במחלה סופנית, מה חסר לך עכשיו? את היתרונות, זה נותן. איזה יתרונות נובעים מכך שרע לך לפעמים? שטוב לך, שיש לך את ההיפוך. זאת אומרת, שאם אני אקרא לך את הרע, אתה תפסיד את ההיפוך. אז בכל דבר יש לו דרע. כאילו, דבר מדיקרון. בכל דבר בעיניך יש לו דרע. נו, תסביר לי, מה אתה רוצה? מה? נמאס לנו להגיד שום חיסרון. שום חיסרון? שום חיסרון יש בזה חיסרון. כי אם אין שום חיסרון גם אין יתרון, ואז אתה צריך גם לוותר על היתרונות. לא, בזה שיש חיסרון ויתרון זה חיסרון. שום חיסרון. תראה, יש פה דמיה, אני בסוג של... אתה מסוגל לדמיין משהו שאתה תרצה אותו ב-100%? אתה יודע מה היה קורה אם היית אומר, וואלה, זה מה אני רוצה ב-100%, ואם אני מקבל את זה אני לא רוצה יותר כלום? אתה, בשנייה אחת היית מקדיש את כל המשאבים שלך והיית משיג אותו. אני
באמת אתה, כאילו אם היית אומר וואלה זה מה שאני רוצה, אתה עוזב הכל, לא יודע יותר שום דבר, לא רואה כלום, לא מעניין אותך כלום, זה מה שאני רוצה, או שאני מקבל את זה או שאני מתאבד וזהו. כי אם אני לא אקבל את זה בשביל להמשיך לחיות, אם אני מקבל את זה, אז גם סיימתי, אז בשביל מה בכל מקרה להתאמץ על דברים אחרים, אתה מבין? כאילו אם באמת היית אומר כן כן זה מה שאני רוצה, אז איך זה שאתה לא עושה 100% כדי להגיע אליו? כמו שאני מחתום לזה, אם היית רק מבין שאתה רוצה אותו, כבר היית משיג אותו. כי היית כל כך אוהב אותו, שלא היית יכול לחשוב על עצמך בלעדיו, ואז היית מקבל אותו. בחוויה. זאת אומרת שמבית מסוים, אין אפילו דבר אחד שאתה מסוגל להגיד, אוקיי, זה מה שאני רוצה, אבל מצד שני, אתה עדיין רוצה משהו. אז אם אתה לא מסוגל להגיד מה אתה רוצה, אז איך אתה רוצה? אם אתה לא מבין מה אתה רוצה, אז איך אתה רוצה? נכון. יש משהו שאני חושב שאולי זה, אבל להגיע אליו... שאלה מעניינת. השאלה, מי יש אני את זה, פתאום יש לי איזה נוצר לי, זה רצון. אז עדיין כאילו היה לי את הרעיון כאילו של להיות מואר זה יפתור לי את הכל. אבל לך, מה זה להיות מואר? איך להגיע לזה? איזה דרך? זה חלק, תגיד, אני רוצה להגיע למצב שיפתר לי הכל. מה אתה חושב על מואר? כן. אני מדמיין עכשיו שנפתר הכל. אז יפה, אז בואו... תדמיין עכשיו שנפתר הכל. תדמיין שאתה מואר ונפתר הכל. מה זה ייתן לך אם תהיה מואר? שיפתר לך הכל? תדמיין שנפתר הכל. נפתר הכל? דמיין שנפתר הכל. יש אופציה, רגע, דמיין שנפתר הכל. אתה מסוגל לדמיין שנפתר הכל? תדמיין בבקשה שכל הבעיות שלך נפתרו. דלג על השלב של מה זה מואר. דמיין שנהיית מואר ונפתר הכל. האם אתה מסוגל לחוות שביעות רצון מלאה מכך שנפתר הכל? אם נפתר הכל, אז זה חיסרון בזה שנפתר הכל. לא? תקשיב, אתה אומר, מה זה מואר? משהו. קיבלת אותו, ואז מה? אבל אני אפילו לא יודע מה זה. לא אכפת לך מה זה, לא משנה מה זה, מה זה ייתן לך, לא אכפת לך מה זה. מה זה יותר בסוף? שנפתר הכל? למה אתה רוצה את מואר? למה רצית להיות מואר? כי זה יגרום לכך שיפטר הכל. כמובן שזה הכי טוב. כאילו הכי טוב שיפתור לך את כל... שיפתור לך את כל ה... כל הדילמות, כל הבעיות, כל המחרות. תחשוב שנפטרו לך עכשיו כל הדילמות, כל השתית, את הכוס מים, נפטרו כל הדילמות, כל הבעיות, כל הבעיות. דמיין. אני אפילו לא יכול לדמיין מה זה. למה? לא, לא מה זה מואר. אין אפילו הגדרה מה זה. מה אתה? למה? הנה, הגדרת שנפטרו כל הדילמות, כל הבעיות, כל הספקות, כל הפחדים. דמיין, נפטרו. לא מפחד, דמיין, תיכנס לחוויה, אני לא מפחד יותר מכלום, אין לי שום ספקות, אין שום דבר שיכול לאיים עליי. דמיין את זה, נזל דמיין את זה רגע. עכשיו אני שואל אותך, האם אתה באמת רוצה כזה מצב? אתה יכול לדמיין את זה רק כן, אני יכול אבל להסיק מסקנה שאם כל דבר שיהיה, בסופו של דבר אני לא ארצה אותו, אז גם את זה אם יהיה לי, אז גם עשו אותה, אז גם את זה. זהו, לא, אולי זה כן לא תרצה אותו. לא, לא, אל תסיק מסקנה. תחווה את זה. תבנת? אל תסיק איזה מסקנה, כן. אני מסיק איזה מסקנה לוגית שאומרת ש... לא, לא. תחווה. תדמיין, תחוש. אני לא אפחד מכלום. שום דבר לא מאיים עליי. לא חסר לי שום דבר. אני לא צריך שום דבר. אני לא מחפש שום דבר. אוקיי, סבבה לי. למה סבבה לי? למה אתה אומר מושלם? למה אתה אומר וואו, כמה זה טוב? לא יודע, כזה באיזה משהו מדבדק לי. אומר לי... לא מספיק. משהו אומר רק שיבוא תזרוק את זה, תעשה משהו אחר. איזה... אז איזה, מה אתה מעליף לעשות? לא, זה היה לי לדעת עכשיו, אבל למה קיים? איזה נאג'יס. זה כאילו, יש חוסר זיהות רצון, חוסר נחת... לא, אבל למה? למה אתה רוצה משהו אחר? לכאורה, זה מושלם? יש אופציה שזה משהו אחר. אבל הכל גם ככה מושלם. יש אופציה, כי יש בזה חיסרון. זה שיש אופציה, זה גורם לזה חיסרון. לא, אולי זה רק יתרון וכל השאר הם חיסרון. מה? אולי כל השאר הם חיסרון וזה רק יתרון. לא יכול להיות, יש אופציה אחרת. אבל אתה אומר את זה ברמת ההגדרה. אני חושב. לא ברמת החוויה. אתה לא חווה את החיסרון שיש. תראה, אם אני אומר לך, אם תהיה רק בריא, אתה אומר לי זה חיסרון. למה זה חיסרון? כי אני לא גם חולה. אתה באמת חווה סבל מכך שאתה לא גם חולה? אתה מבין את ההבדל? כי אתה אומר, ברמת ההגדרה אני מבין ש... רגע, למה אני רק בריא? למה אני רק עשיר? למה רק טוב לי?
אז אתה אומר, אני מבין שזה מצד הגדרת השבוע חיסרון, אבל אתה באמת חובר רע לי מכך שאני לא סובל. עכשיו, מצד שני, אתה באמת חובר שאתה לא רוצה את זה, כי אם היית רוצה את זה, היית מתייחס לזה אחרת. זאת אומרת, שאתה בתוך תוכך חווה שאתה לא באמת רוצה להגיע למצב שבו הכל יהיה כרצונך, ובו זמנית אתה לא חווה למה אתה לא רוצה את זה. ואתה אומר, אני מבין בשכל שאני לא אמור לרצות את זה, בתת מודע אתה באמת לא רוצה את זה, כי עובדה שאתה לא רץ אחרי זה, עובדה שאתה לא שם. כי בתת מודע אני רוצה גם לסבול. בוא נבדוק. אתה יודע, אתה יודע, איזה תגילית, אם אתה תכיר בכך שאתה רוצה גם לסבול, אתה יודע מה, מה תקבל. אני רואה את זה, אני רואה, כאילו, בתחושה שלי, שהמציאות מושלמת, שהבעיה זה זה. מי אמר שהיא מושלמת? אם, אין לי בעיה איתה. הבעיה זה אני, איך אני מפרש, מה אני חושב, לי זה לא נוח. למה? כאילו, יש פה איזה משהו שזה לא קשור לצורות האלה. אולי זה כן קשור. אולי זה בכלל לא קשור אליך, זה קשור רק לצורות הארוכות האלה. אז אני מה לעשות שם? יש לי מה לעשות פה. אולי אין לך מה לעשות פה, כי אין פתרון. אבל אני יודעת, אני חושב שפתרון. בסדר, רק אומר, עדיין זה יכול להיות שאין פתרון, גם זה אותו קצת, יכול להיות שאין אז פתרון. אז אם אין פתרון ואני אבין שאין פתרון ואני אהיה משוכנע שאין פתרון, אבסולוטית, זה הפתרון. אולי גם זה לא פתרון. עד שלא תהיה משוכנע, משוכנע ב-100% ותראה שאין זה, עד אז אתה לא יכול בטוח, כולה אתה תהיה משוכנע ב-100% ואז תצוץ בה חדשה. זה הכל נכון מצד הגדרות. הגדרות, בוא נגדיר שאם ככה אז ככה, ואתה באמת חווית את זה, חווית וואלה, אני משוכנע ב-100% ואני באמת משנה את החוויה, אתה לא יודע, אולי תהיה בטוח ב-100% ותראה פתאום וואלה, עכשיו נוצרה צרה שלא חשבתי אליה קודם בכלל, כי ב-100% יש ברדק חדש. אם אתה באמת לא יודע מה לחשוב, גם סיימת את המהלך. עדיין מדגדג לי. אז עדיין חושב. כי אם אתה אומר, וואלה, אני יותר לא יודע מה לחשוב, אוקיי, מה אתה רוצה? אבל אם אתה אומר, אני לא יודע מה לחשוב על מה אני רוצה, אז גם סיימת. אתה הבנת? אתה הבנת אותי? לא, לא, פספסתי. תסביר לו, בבקשה. אם אני לא יודע מה לחשוב על מה שאני חושב. לא, אתה אומר, וואלה, אני לא יודע מה לחשוב. אוקיי, מה אתה רוצה? עכשיו, אם אתה תיקח את אני לא יודע מה לחשוב, וממנו תנסה לתת תשובה לשאלה מה אני רוצה, גם סיימת את המהלך. זאת אומרת, אם אני אגיע ל... כאילו שאני לא מבין כאילו כזה, ואז אני אומר, כאילו... מה אני רוצה? מה אני רוצה? כאילו, אז... היה לי כאילו תחושה כזאת, כאילו... אז תגיד, תגיד, לא יודע מה אני רוצה. תגיד, רגע, לא יודע מה אני רוצה. נראה, בוא נעשה עוד פעם. מה אתה רוצה? תקשיב, אני אומר לך מה השאלה הבאה אחרי מה אתה רוצה. מה אתה רוצה? מה? האם אתה רוצה? מה? האם אתה חווה שיש לך רצון? שאלתי מה אתה רוצה, אמרת לא יודע. עכשיו שאל שאלה אחרת, האם אתה חווה שאתה רוצה משהו? אתה לא יודע. אם אני חווה שאתה רוצה משהו? אם אתה אומר לא, אז זה סיימנו. אבל אתה פוטנציאל. אם אתה מרגיש תחושה של רצון, תחושה של משהו חסר, תחושה של רצון לשפר, תחושה של... כי אם אתה אומר לא, לא חווה שום רוצה. אז אני סיימנו. מה שאני בא בעצם להגיד לו, שמה אתה רוצה אני לא יודע, זה לא אני לא יודע שאני מדבר עליו. מה אני רוצה, כשאני אשאל לך, מה אתה רוצה, לא יודע. הלא יודע שלך הוא לא יודע אחר, הלא יודע שלך הוא, אתה יודע, אני עדיין יודע ש... אבל אני לא יודע מה אני רוצה. זה לא, אני לא יודע כלום, לא רוצה כלום, לא יודע אם אני רוצה, לא הבנתי מה שאלת. אוקיי? יש, מה אתה רוצה, לא הבנתי את השאלה. האם אתה רוצה, לא הבנתי מה שאלת. אתה רוצה? לא הבנתי מה שאלת. כן, כן, לא משנה, שבחוויה שלך אתה לא מבין את השאלה. שבחוויה אתה לא מבין מה זה רצון. כל דוגמה, האם אתה רוצה? איך להגיד לי לא. האם אתה יכול לדמיין שתרצה?
כן, אז אתה עדיין חווה רצון. אתה מבין מה שאלתי? כן, אז אתה עדיין חווה, אתה עדיין חווה רוצה. כי אם לא היית רוצה, אז איך אתה יכול להבין האם אתה רוצה? בעצם זה שאתה מבין מה שאלתי, האם אתה רוצה, זה לא שאתה עדיין רוצה. כי אם לא היית רוצה, איך הבנת מה זה רוצה? האם אתה רוצה? אתה צריך למצוא המילה הזאת, אתה יודע, אני רוצה או לא רוצה? מה, אתה צריך לזהות בתוכך, אתה רוצה. זה מה שקרה לי, כאילו, אם אני אומר לך כן או לא, אני עדיין מזהה. נכון. יש לי רצון לענות לו. זה בכל מקרה, בכל מקרה, בכל מקרה, אתה הבנת מה שאלתי. זאת אומרת, אתה לא יודע שלי, שאני אומר, אתה יודע, בסוף אתה לא יודע כלום, זה אתה, לא, אתה גם לא מבין מה זה רוצה. כאילו מול עצמך אתה לא מבין מה זה רוצה. יכול להיות שמולו אתה תבין מה זה רוצה. מול עצמך אתה לא מבין מה זה רוצה. אתה לא מבין מה זה חסר, לא מבין מה זה רוצה, לא מבין מה זה יודע, לא מבין מה זה יכול, לא מבין מה זה יש, לא מבין מה זה אין, לא מבין כלום. אתה יכול לדבר, לספר סיפורים, אתה לא באמת מבין מה, אתה לא מבין מה אתה מבין. מה ההתחלה? מה אתה רוצה? יש בעיה, כי שמתי לב, אם אני אתן לך רצון יחסי, אז אתה תשאל למה, למה... לא, אני לא אשאל כלום, אני רק שאלתי מה אתה רוצה, תענה לי מה זה שאלתי, אתה יכול להגיד לי, אל תשאל אותי, זה גם בסדר, אני אשאל אותך למה. מה אתה רוצה? תענה לי למה ששאלתי. אל תספר לי עכשיו אגדות וסיפורים. אתה רוצה ליהנות כל הזמן. אוקיי. אתה יכול לדמיין את עצמך נהנה כל הזמן? כן. ואם תהנה כל הזמן, זה יספק אותך? יש פה משהו דפוק לגמרי. לא יודע, אני לא מכיר את ה... למה אתה אומר שאתה רוצה את זה? לא, אני שאלתי מה אתה רוצה, סליחה. אני שאלתי מה אתה רוצה במובן של... אני אסביר את השאלה שלי. מה אתה רוצה, לא במובן של בוא תציק לי עוד קצת, תראה, אני עכשיו מייצג את אלוהים. אוקיי? אני מייצג את אלוהים. עכשיו אני, שליחו של אלוהים, אני מדבר בשמו. עכשיו אני שואל לך, מה אתה רוצה? תקשיב, יש לי חוץ שעת חסד. מה שאתה רוצה אתה מקבל, אבל אנחנו בודקים אותך. אבל כל מה שאני אומר, עכשיו כבר אמרתי פעם, עכשיו אתה מבין את זה יותר, אבל בדיוק את אותו מילים, את אותו טקסטים. עכשיו אני אומר, תסתכל, תראה. אנחנו יש לנו בהיסטוריה, בדקנו כל פעם שאמרת שאתה רוצה משהו, נתנו לך אותו, אמרת לא תחליף לי. אני לא רוצה אותו למכור לך. אני עכשיו אמכור לך מה שאני רוצה, לא אכפת לי, כדי בכל מקרה תרצה להחליף אותו. עכשיו אנחנו יש לנו חוש שעת של חסד, מה מתחשבנו, ראים עשית מצוות, באת למפגש עם אליעד, שמעת וידאוים, הרצאות וזה, אמרנו זה באמת בחור רציני, בוא נתגמל אותו. נו, בוא ניתן לו, בוא נראה מה הוא רוצה, וניתן לו אבל, יש בקשה אחת, תגיד לי מה אתה רוצה, שאם אני אתן לך אותו, אתה לא תבקש לשנות אותו אחר כך. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה ליהנות. משהו דבר. אני שואל אותך עוד פעם, מה אתה רוצה במובן של מה אתה רוצה שאם תקבל אותו, תפסיק להציק אחר כך. תפסיק להגיד, לא, תשנה לי, תזיז לי, תחליף לי, אני רוצה עוד, אני רוצה פחות, אני רוצה יותר, אני לא רוצה את זה. מה אתה רוצה? אתה לא יודע אם יש דבר כזה. אוקיי, אתה רוצה דבר כזה? כן. אתה רוצה משהו שאתה לא יודע שיש כזה דבר? אז מה, אתה חולה נפש? רגע, בוא ננסה לדעת. איך אתה רוצה אותי? איך אתה יכול לרצות משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו? אתה יכול לרצות משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו? שואל לך, האם אתה חושב שאתה יכול לרצות משהו שאתה לא מסוגל לחשוב עליו? לא מסוגל לדמיין אותו? אוקיי, קרוב אליו. עכשיו יש עוד פעם, האם אתה, אני אביא לך את הקרוב אליו, זה, האם אתה רוצה את הקרוב אליו או אתה רוצה את המלא? שאלה כמה אתה חווה את ההבנתי. זה בדיוק, אני מבין. כמה אתה חווה את זה, כמה אתה מרגיש את זה. זהו, אני לא... זה הפער שאני צריך. אני באמת הרגשתי, בזמנו הרגשתי בהם, כאילו חוויתי את ההבנות האלה, לא הבנתי אותם. כאילו חוויתי, במציאות בנות חוויתי, וואלה, גם אם אני אהיה אלוהים, אני ארגיש מזה רע. הרגשתי, וזה לא רק, כן, אם אני אהיה רק בריא, אני ארגיש רע כי אני לא חולה. לא, אני באמת חוויתי.
כאילו היה לי רע, כאילו דיון קצת בריא. אמרתי, וואלה, רע לי, למה אני לא גם חולה? למה? כי אתה קיבלת את הדברים מהפרונט, אנחנו קיבלת את זה מאחורה, ועכשיו אנחנו... אתה כאילו קיבלת את התשובה, אתה כאילו קיבלת את התשובה, עכשיו אתה רוצה להדביק אותה אליך. מצד שני, אם היינו מחכים עד שהיית מגיע לזה, אפילו שמסבירים לך את זה, אתה לא מבין. תאר לך כמה זמן היה לוקח לך לחשוב על משהו שגם כשמסבירים לך אותו, אתה לא מבין אותו. כשמסביר לך אותו, אתה לא מבין אותו. מה הסיכוי שאתה חושב עליו לבד? לא, כמה עשרות אלפי מכות על הרגל. השאלה, מה אתה מעדיף? כמה עשרות אלפי מכות על הרגל? או לפני המכות על הרגל להאמין. אני, תיאורטית, תיקרא לזה ככה, הבנתי את מה הצרה. הבנתי פה את הצרה. אבל כאילו, אני, זה... אתה גם לא הבנת את זה תיאורטית באופן מלא, כי אם היית סגור על זה מכל הזלדים, זה גם היה... מסכים, אני חושב לך לגבי זה. אבל אני יכול להגיד לך שאני מוצא לי פה היום בהבנה יותר, יותר מודעות, אני אקרא לזה. מפוקס יותר. מפוקס. תראה, לי לא הייתה את הפריבילגיה לשבת ככה על השפה במזל ולחשוב על זה. אז מה, אבל הרווחת בזה עיניים יותר. לא, אני רק אומר. בסדר. אני רק אומר שתהיה מודע לעניין. אתה יושב ככה במזגן, יושב. אוקיי, אתה עכשיו. מה אתה רוצה אמרנו? אני שואל את עצמי למה אתה מזכיר את זה כל הזמן. שאלה מעניינת, תחשוב על זה. מה אתה רוצה? יש בזה הרבה שכלים. כן, מה אתה רוצה? קודם כל זה גם לא... מה אמרת למה אני מזכיר את זה כל הזמן? לא, מזכיר את זה לא מהכנמי. בואי נזכיר את זה מספר פעם. נכון, כי לא מעט זה ביחס לאחרים. יש דברים אחרים שאני חוזר עליהם מיליון פעם. מספר פעם. אז באופן יחסי אני חוזר על זה קצת. באופן יחסי. אופן נכנסי לדברים שאני חוזר על זה יותר. טוב, אוקיי, בוא נתחיל לצפות פעם. מה אתה רוצה? אבל זה מתחבר, אני מסכים איתך שזה ש... בסוף הדברים מתחברים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה כמו במוח, יש לך כאילו את הקשרים במוח, ובסוף כאילו הם מתחברים. זאת אומרת, אתמול שדיברתי איתו, היה איתו דו-שיח, ודיברתי איתו כאילו, כמו שדיברתי פעם על הלב שלה, לא יודע מה. על הגשש, כמו שדיברתי איתו, הרגשתי בשיא הטבעיות שאני מדבר איתו, הדברים כאילו, בדבר כאילו, זה דברים שכאילו הפנמתי. אז כאילו פעם הייתי צריך לחשוב על זה ולדבר איתו. כאילו, כאילו, לא היה לי מאמץ בחשיבה, לדוגמה. כי דיברת, אתה מתוך הוויה. כן, כן, ממש ככה, כאילו, בזרימה. זה היה מוזרים. מה אתה רוצה? עכשיו, במובן של מה הדבר שאם ניתן לך אותו, אתה לא תרצה אותו שום דבר אחר. עכשיו, אני אשאל לך שאלה, האם אתה רוצה שניתן לך משהו שאם תקבל אותו לא תרצה יותר שום דבר נוסף? האם אתה רוצה? האם אתה חש רצון לקבל דבר שאם תקבל אותו לא תרצה יותר שום דבר נוסף? אני למה ששאלתי, עכשיו נותנים לתת לך או לא לתת לך, אתה צריך להחליט 10, 9, לתת או לא לתת. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 8, 9. זאת אומרת שאתה מזהה אצל עצמך רצון לקבל דבר שאם תקבל אותו לא תרצה לו שום דבר נוסף, נכון? אמת? זה מה שקרה עכשיו. אתה יודע מה אתה רגשת עכשיו, אמרו לי, באמת, תוציא לו להתקח, תגיד מה אתה רוצה. אני לא יודע מה להגיד לו. הרגשתי בלחץ עכשיו, לא משהו. אני יכול להגיד לו, תעזור לי להבין מה לבקש. אני לא בטוח שאני עוזר בזה העניין. לא בטוח, מה אתה בטוח? אתה רוצה שאני אעזור לך? לא, לא יודע, מה אתה רוצה? לא יודע. טוב, תקשיב, בוא נניח, קודם כל הוא, זה אומר שהוא חווה רצון לקבל משהו שכשהוא יקבל אותו הוא ירגיש שהוא מילא את כל רצונו. עכשיו בוא נניח שהוא היה אומר לי לא, לא רוצה. זאת אומרת, אני אומר לו תקשיב, אני עכשיו יש לי משהו לתת לך שאם אתה לוקח אותו הוא מלא את כל רצונך. 10, 9, 8, לתת לך אותו, לא. אני אומר לו, לא. זה המצב כרגע. רגע, בוא נניח שהוא אומר לי, לא.
אני אומר, תקשיב, אם אני נותן לך משהו, אני אלוהים, אני עכשיו נותן לך משהו, מלא את כל רצונך. אתה רוצה אותו? אומר לי לא. בוא נניח שהוא בטוח שזה מלא את כל רצונו, והוא לא רוצה אותו. מה המשמעות של זה אומר בעצם? שזה אומר שהוא מעדיף... את זה על זה. לא, לא, לא. זה אומר שהוא מוכן לחוות מצב של לא מלא את כל רצונו. אז אם הוא מוכן לחוות מצב שלא מלא את כל רצונו, אז כבר עכשיו מלא את כל רצונו. כי בכל רגע נתון, אתה לא ממלא את כל רצונך, עכשיו תגיד לי לא, אני רוצה יותר שממלא את כל רצוני, לא ממלא את כל רצוני, אבל זה אותו דבר, כי אם אתה תבדוק, אם אני מוכן טיפה אחת אפילו, אם אתה מוותר על הכדור האדום, שאם אתה לוקח אותו וממלא את כל רצונך ב-100%, אם אתה באמת מוותר עליו, אם אתה באמת מוותר עליו, המשמעות של זה אומרת שאתה בעצם מוותר על שתמיד יהיה כרצוני. אז אם אתה באמת מבחינתך שלא תמיד יהיה כרצונך, אז זה כבר לא משנה כמה זה לא כרצונך, כי מה זה משנה? אם אתה מוכן שזה לא יהיה כרצונך, מה אכפת להם? זה 30% לא כרצונך, 20% לא כרצונך? לא. אבל כשזה 10% לא כרצוני, זה כרצוני. אם זה 38% לא כרצוני, זה לא כרצוני. אז תחליט. אז זה כרצונך או לא כרצונך? כאילו, אתה תבדוק. בסוף אתה צריך להגיע שאני לא יודע כמה כרצוני וכמה לא כרצוני, ומצא כרצוני. אני מבחינתי, ברגע שאני מוכן לקבל את זה שיש דברים לא כרצוניים, המשמעות של זה עבורי שאני מוכן לקבל דברים שיהיו לא כרצוניים במינונים שאני לא רוצה אותם. כי זה כל הפרנטה של לא כרצוני, כי אם זה רק כרצוני, אם זה רק מינונים שאני רוצה, זה כבר כרצוני, אז זה לא עושה לי שום דבר. זאת אומרת שאתה כרגע רוצה, תקשיב, אתה עכשיו, אני בא אליך, אלוהים, אומר לך, קח את הכדור האדום, אתה לוקח אותו, לא יפה, רצונך יתמלא ב-100%. קח אותו. אתה לוקח אותו? יש פה שאלה. השאלה היא, איך אתה מסוגל להבין את מה שהצעתי לך? איך אתה בכלל מסוגל לדמיין שיש כדור אדום שאם תיקח אותו, ימלא כל רצונך? לא, השאלה היא, איך אתה בכלל מסוגל לדמיין שיש משהו שמלא כל רצונך? יותר מזה, איך אתה בכלל מסוגל לדמיין שרצונך מלא ב-100%? דמיין שרצונך מלא ב-100%? למה זה רצונך מלא ב-100%? פירושו שאין לך יותר שום מעדפות בשום נושא בעולם. היינו, אתה לא נמצא. לא, אל תלך על הנמצא. אין לך שום מעדפות בשום נושא בעולם. למה? אני אסביר לי למה, כי לא נמצא זה יותר עמוק. בשורש שלו זה נכון. אוקיי, כי אני מרגיש שאם אני לא רוצה שום דבר, הוא רוצה הכל... לא, לא, פה אין לי שום מעדפות, ועדיין אני מודע למה שקורה. יכול להיות שאני מודע למה שקורה. אוקיי, זה נורא מדהים קצת פחות. זה נכון שאם... זה נכון שעצם יש את הקיים. האמת היא שעצם יש את הקיים, זה עוצר העדפה. כי יש חיסרון, אם יש חיסרון יש העדפה. זה לא יכול להיות שב-100% אתה לא מעדיף. נכון. אבל ברמת ההגדרה, ברמת הדיבור שאני מדבר עם אנשים, להגיד הכל כרצונך, אני עדיין יכול להיות מודע לזה שהכל כרצוני. זה לא בהכרח שאם אני הכל כרצוני, זה לא יודע שנקרא. עכשיו אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. כשאני שואל אותו מה אתה רוצה, את השאלות האלה אני שאלתי את עצמי. זאת אומרת, בדיוק את אותו תהליך, שעכשיו אני שואל לך מה אתה רוצה, אתה תהיה מרוצה מזה, למה לא תהיה מרוצה, רגע, 20%, 20% ואם יש מרוצה כזאת, זה בדיוק מה שישבתי עם עצמי ועשיתי. כאילו אני עכשיו כאילו עושה, כאילו מראה לך מה, איך לעשות את החקירה העצמית. כאילו אני בעצם עושה איתך את החקירה העצמית שהיית אמור לעשות עם עצמך קודם. אוקיי, ואני כאילו מקדם לך את, את השאלות, את ההתבוננות שלך על עצמך. כי לבד, מה הסיכוי שאתה חושב על זה? היית חושב על זה, אתה יודע, מה הסיכוי? אבל הראינו שכאילו השאלות האלה הן העבודה של ההתבוננות. מה אני רוצה? השאלה הזאת, מה אני רוצה? מה ימלא את רצוני? מה אני מחפש? מה הוא טוב עבורי? למה רע לי? למה אני לא רוצה דברים? באופן כללי, לא למה אני לא רוצה כאב גב, זה השאלה שם לילדים. למה אני לא רוצה דברים בכלל? מה גורם לי לא לרצות דברים? אני מתכוון, אתה מבין את העוצמות של השאלה? יפה, השאלה הזאת, מה אתה רוצה? אני מבין לו את ה... טוב, מה אתה רוצה? אתה רוצה משהו? ה...
האם אתה לא רוצה שום דבר? האם כל האפשרות טובות עבורך באותו מידה? לא. אוקיי. זה מה שאתה רוצה משהו. כן, אני רוצה משהו. אז מה אתה רוצה? אני יודע מה אני רוצה. מה אתה רוצה? דמיין שזה מציאות כמו שהיא. כן? דמיין שקיבלת על המציאות כמו שהיא. מספק אותך? לא, התקטיבים. מה? לא, מה קשור התקטיבים מישהו? אני עוד פעם, דמיין שאתה מקבל על המציאות כמו שהיא. נסה להיכנס לחוויה, אתה לא יודעת כמו שהיא. אוקיי, אתה... זהו. אתה מדמיין עכשיו אותך, כשיקח אותך, שים אותך שם, שכפל, כאילו, שלוף, תשיב אותו פה. אתה מדמיין את עצמך שפה רוצה את המציאות כמו שהיא. האם אתה מרוצה, האם אתה, הרי אתה זה שצריך להגיע לשם. האם אתה ב-100% רוצה להיות אתה שם שמקבל את המציאות ב-100%? עוד פעם, אתה שכפל רגע, תפוס את הגוף, תושיב אותו שם. עכשיו, דמיין שהוא, זה אתה שם, אתה הפוטנציאלי שלך. דרך אגב, תראה, אם אתה, תקח את עצמך כרגע. אתה כרגע בדברים מסוימים אתה רוצה את המציאות, בדברים מסוימים לא. עכשיו, תוציא את עצמך החוצה. עכשיו, שכפל את עצמך לשתיים. עכשיו, אחד פחות רוצה ממך את המציאות, השני יותר רוצה ממך את המציאות. בקצה שלו שרוצה, שרוצה הכל, בקצה הוא שלא רוצה, לא רוצה כלום. תסגיד לי, מי מהם אתה רוצה להיות? אתה מבין? אתה רוצה להיות הוא שרוצה הכל, אתה רוצה להיות הוא שרוצה יותר, אתה רוצה להיות אתה, אתה רוצה להיות הוא שרוצה פחות, או אתה רוצה להיות הוא שלא רוצה שום דבר אף פעם. זה אני. אוקיי? מי אתה רוצה להיות? אבל רוצה במובן של איפה אתה רוצה שנשים אותך שלא תגיד אני רוצה להיות מישהו אחר? לא רוצה שנשים אותי באיפה כמו. הקיצור, אם אתה מגיע, איפה אני אקצה? מה? כל מה שזה לא, זה כן... למה? רגע, למה? בוא נשים אותך במקום שלא, הוא שרוצה את הכל. האם אתה, שפה ועכשיו, רוצה להיות ההוא ששם, שרוצה את הכל תמיד? אתה יודע מי? שרוצה את הכל תמיד. אני אתן לך דוגמה. אתה רוצה לדמיין מישהו שרוצה את הכל תמיד, להיכנס לחוויה שלו? תראה. הקיר, אתה חושב, מה אתה חושב שהוא רוצה את הכל תמיד? אתה תגיד לא יודע. אין להדפה. אין להדפה, מה זה נקרא? רוצה את הכל תמיד. עכשיו, נקצין ואולי לא. הפיל שנמצא פה רוצה את הכל תמיד? הוא יכול לא לרצות משהו? לא, אז הוא רוצה את הכל תמיד, אוקיי? הקיר רוצה, הפיל רוצה את הכל... עכשיו יש לך שאלה, האם אתה באמת רוצה חוויית מציאות כמו של הפיל שנמצא פה? אתה באמת רוצה חוויית מציאות כמו של הקיר? אני נוביל על הדעת שאני כבר לא יודע מה אני רוצה. אולי בסוף לא תרצה. אולי בסוף לא תרצה. אני אגיד לך, מה אתה רוצה? אני לא רוצה כלום. זה גם יכול להיות, זה לא בכך רע. אבל אני לא יודע מה אני רוצה. רגע, עוד פעם, עוד פעם. בדימוי שלך, כבן אדם ששייך לגזע האדם, אני, מה שידוע לי בני אדם, שכשאומרים קיר, הם אומרים, קיר לא רוצה. הוא לא רוצה כלום. פיל בטוח, אני יודע שיש אנשים מגזע האדם שאומרים שקיר גם רוצה. דבר שהפיל שנמצא פה, כולם מסכימים שהוא לא רוצה, כי הוא לא נמצא, הוא לא יכול לרצות. אני שואל אותך, האם אתה רוצה חוויית מציאות כמו של הפיל שלא נמצא פה? עכשיו תגיד לי כן. עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת, האם אתה רק רוצה את החוויה הזאת? כי אם אתה רק רוצה אותה, אתה עכשיו היית מקבל אותה. היית כל כך אוהב, אני רק מסביר לך, תמיד, אם היית אומר, כן, זאת החוויה שאני רוצה, אני רוצה את החוויה. תראה, עכשיו דמיין פה פיל, לא, סליחה, דמיין פה פיל, כאילו, לא דמיין פיל. תדמיין מה הפיל שנמצא פה רוצה. אין פיל, הוא לא רוצה. עכשיו, אם אתה תיכנס לחוויה של הלא רוצה הזאת, מי שלא נמצא לא רוצה. עכשיו, דמיין את החוויה הזו, תנסה להתחבר אליה. אם היית רואה בה רק יתרונות, היית רוצה אותה ב-100%, ואז המנגנון שלך היה מתביית עליה, ולא מדמיין שום דבר אחר מבלעדיה, ולא היית כבר, והיית שונא את כל השאר, ולא היית קם, היית מקבל אותה. עכשיו בעצם יש, אתה לא חווה את זה, ולא שאתה לא רוצה את זה. אני רק אומר שגם אם מישהו היה אומר, לא, אני לא רואה חסרונות, אני רואה רק יתרונות, אני אומר לך מבחינתי,
אני אומר, כן, אני רואה בזה רק יתרונות. איך אני יודע שהוא לא רואה רק יתרונות? קודם כל אני גם יודע מה החסרונות. לא אכפת לי אומר, אני יודע מה החסרונות שהוא רואה. אבל אני אומר, בעיקרון, כאקסיומה, אם אתה לא שם, אז אתה לא רוצה את זה ב-100%. אוקיי. אם היית רוצה את זה ב-100%, זה ניכן לאהוב, לא, זה ניכן לאהוב בתכלית האהבה, וזה ניכן לשנות עכשיו בתכלית השנאה, ואם אתה שונא את הכל, אז אתה כבר לא יכול להיות קיים, אתה לא יכול להיות קיים, אז אתה מקבל את זה, כי אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר חוץ מזה. נגיד, בחורה, אם אתה כל כך אוהב אותה, זה הורס לך את החיים. למה? כי אתה לא יכול לחשוב על שום דבר אחר, אתה כבר לא יכול להתרכז בעבודה, אתה כבר לא יכול לאהוב אותה. לא רק זה, אתה גם צמוד אליה, נכון, נכון. אתה צמוד אליה בעבודה, נכון, נכון. במחשבה אפילו, ספרי משמעות לחיים שלך. זאת אומרת, אם באמת היית כל כך אוהב את התחושה הזאת, היית כל היום חושב עליה, אני לא רוצה כלום, אני לא רוצה כלום. אז מה זה הדבר הזה שאני לא יכול להצביע? שרגע, שאלתי אותך, מה אתה רוצה, תענה לי, עכשיו שים את עצמך במנטר, יש אין סוף אופציות, מה אתה יכול להיות? בקצה רוצה הכל, בקצה השני לא רוצה כלום, כל השאר זה באמצע, ואתה אחד מבאמצע, נכון? נכון. ושים לב שאנחנו אמרנו אין סוף אופציות על עוצמת ההתאמה שבין הרצון למציאות. שזה, אתה מבין את השאלה הזאת רק אחרי שהבנת שהצורות לא משנות. לא שם לך טוב, דמיין את כל הכסף, עם כסף, כמות כסף, עם בית, זה ברור שזה לא מעניין כל כך. מה שאין זה כמה אתה רוצה את המציאות, כאילו זה היותר פנימי. ואני שואל, דמיין את כל הטווח של הרוצה את המציאות, ותגיד לי באיזה עוצמה אתה רוצה להיות, ברור שלא רוצה כלום, ברור שרוצה זה, ברור שלא יודע מה הוא רוצה, ברור שרוצה שום דבר, ברור שרוצה... אני רוצה את זה שזה יקראי. אז הנה, הקראי, היום אתה פה. זה הקראי. אז היום אתה פה. ירד בסביבה הקראי עכשיו. הנה, זה אחד. אבל עדיין נגדים לי. כן, אתה אומר, אם זה הקראי, זה לא בשליטתי. אז אם זה לא בשליטתי, אני לא רוצה את זה, אני רוצה שזה יהיה בשליטתי. אני רוצה שזה יהיה הקראי. אני רוצה לשלוט, כלומר, זה הקראי, ולחמוד שזה הקראי, עוד אין בשליטתי. עכשיו אני שם לב שאם הבנתי שכסף לא ייתן לי את זה, ועבר לא ייתן לי את זה, וזה לא ייתן לי את זה, אז עכשיו גם שום תחושה לא תיתן לי את זה, ועכשיו גם שום כאילו... מה שאני לא עושה? לא, לא, שום. שום? שום. שום. לא, אמרת שום כסף, שום צורה, שום תחושה. שום מחשבה. לא, אבל מה עכשיו גילית? שום רצון. שלא משנה איזה רמת התאמה ניצור בינך לבין המציאות, אתה עדיין לא תרצה אותו ב-100%. עכשיו, דבר נוסף שאתה צריך לחשוב עליו, גם המציאות לא רוצה את עצמה ב-100% בהנחת עבודה שלנו. זאת אומרת, אני רוצה את כל המציאות. אבל גם המציאות שהכל כרצונה תמיד, בתפיסה שלנו, גם היא משנה את זה, גם היא משנה, גם היא רצונה משתנה. אז אם היא מרוצה ב-100%, גם היא משנה. אז מה זה ייתן לי אם אני אלוהים? אני גם הוא משנה. זאת אומרת, אולי אני רוצה את אלוהים אחר. מי זה אלוהים אחר? להיות מציאות של להיות לא קיים, אבל אתה לא רוצה לא להיות לא קיים, אתה רוצה להיות קיים. אז אני רוצה שתבין מה בעצם אמרת שאתה רוצה. בעצם בכל מה שדיברנו עכשיו אתה אמרת מה אתה רוצה. הבנתי שאפילו המציאות משנה את עצמה, אני לא רוצה מה טובים משנה את עצמה כל הזמן. יש איזה... ואפילו אם אני לא יכול להצביע מה אני בדיוק רוצה, כי מה שאני רוצה אני כאן אני רוצה, אני אשן... אבל אתה עדיין 24 שעות ביום מצביע לזה שאתה רוצה משהו. נכון. תראה, תבין רק איזה אבסורד זה. אני מבין. רגע, לא יש פה אבסורד אחר. יש פה אבל עוד אבסורד, שאתה כל היום אומר, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, ואתה מראש יודע שגם אם תקבל את המקסימום טוב, אתה תחליט שהוא רע, ועל הרע תחליט שהוא טוב בסוף, איך שהוא. כאילו אומר, זה טוב זה רע, לאיפה צועדים? לשם. צעד, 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 הגעת, טוב, שיא, הגענו, לא, מה פתאום הגענו, אבל אתה צריך למצוא את כיוון אחר, צעד כיוון אחר, זה טוב זה רע, אוקיי, תסדר את המציאות איך שאתה רוצה, לא, אני רוצה מציאות אחרת. כאילו, תעשה סיבוב על כולם, ותראה שאתה עדיין לא יודע איפה אתה רוצה להגיע. עכשיו, אתה לא צריך, תעשה את הסיבוב בראש, תעשה סיבוב בראש של כל הצורות, כל התחושות, כל הזה, תראה, אין לך נקודת עצירה. אין לי אין, נכון, זה כמו אינפיניטי כזה, זה כמו, למה אני לא יודע, איך אני מבין את זה? זה כמו שאני רואה, אם אתה אומר לך קפיץ, אומר לך, תשמע, יש לך עכשיו אנרגיה, האנרגיה שלך זה חיסרון אינסופי, נקרא לי ככה סתם. תבחר, אתה מבזבז אותה. יש לך, הקיום שלך זה סוג של אנרגיה, נקרא לך. חיסרון. כלשהו. עכשיו, יש לך את האנרגיה הזו, היא צריכה לצאת איכשהו, היא צריכה...
תבחר איפה להוציא אותה. כל אחד בוחר איך להוציא אותה לפי כזה או אחר או אחר. לפי זה סרט שיש לך לעצמם. זאת אומרת... אתה צריך שיהיה לך רע במשהו. כדי להיות קיים, אתה צריך שיהיה לך רע במשהו. אתה תבחר, מה אתה רוצה שיהיה לך רע? נפתור לך את זה, אתה צריך לבחור רע אחר. עכשיו אתה רץ לפתור את הרע, אבל אתה לא יודע שאתה בכלל רוצה אותו כדי לקבל משהו אחר, את הקיום שלך, את התחושה הקשה. כן, שחשבתי כאילו, כשאני אמרתי את זה רגע, אני רוצה לא לפעול, בגלל זה אני פוחד. לא, רוצה להרגיש רע, בגלל זה אני מרגיש רע. לא, אני מדבר על הפחד, זה כבר רגע, אני אמרתי את זה עצמי דוגמה. אגב, אותו דבר, אותו דבר, רגע. לא.